אחד כעם אחד עם השני, ולעשות את הדברים הכי טובים שאפשר. אני מאחל לכם חג שמח וכשר, נחיתה טובה לכולם, כל הישועות, האורות והשמחות לכל עם ישראל. לאחר הנחיתה, מבקש מהקהל הנכבד להישאר מדהים מספר דקות לפני נחיתה. יש היום יום חשוב ומצוין שמצוין ברחבי העולם, יום הולדת של הרבי מלובביץ' היום, 104. כל יום הולדת של הרבי נהוג להגיד איזה דבר קטן ככה תורה. אני מבקש להגיד לכם סיפור נכבד, שהיה לנו עונג רב לארח אתכם בטיסה הזו. אחד הדברים שהרבי תמיד דגל בו והאמין בו זה אחדות, קירוב לבבות ושמיטה לכף זכות. אז אני מאחל לנו, לעם היהודי, לעם ישראל, שתמיד נדע לשפוט בכף זכות, לקרב לבבות ולהיות בדיוק כמו שהיינו בטיסה פה כולם, כל אחד כעם אחד עם השני, ולעשות את הדברים הכי טובים